חדש, והיום אנחנו משחקים בראפט, כמו שאם נגעים ליאור וגבי שיחקו, וגם עוד יוטיוברים רבים. פשוט יום שישי, היום נכנס שבת, השעה כבר 6:58. אתם יודעים, אני אוהב להישאר עד 2 בלילה, 3, אז יכול להיות שאני אעשה סרטונים בשעות האלה. אז חבר'ה, אם מרשים לכם לעשות בימי שישי לילה לבן, אז אתם מוזמנים להיות איתי בלייב, אז בואו נתחיל. חבר'ה, אז נראה לי יש פה בעיה, לא יודע, אולי אני אנסה מההתחלה. עכשיו, איפה זה? הנה ראפט. חבר'ה, אל תתייחסו לכל המשחקים שיש לי, אני פשוט אוהב מלא משחקים רבים. אם אתם רוצים שאני אעשה אחד מהסרטונים האלה, זה מאחד המשחקים האלה סרטונים, אז חבר'ה, אתם מוזמנים. ווואלה, בואו נתחיל. קרישי, הנה קווין רובין. טוב, לא משנה. עזוב אותי, אני לוקח את זה ובואו נתחיל. מה? אני חי בעולם. יש ראפט. מה אני צריך לעשות? לאסוף משהו. אוקיי, לגאימה. יש פה קרישי, קווין רובין, אתה מפחד? בום מכות. אוי לא. קרישי? קווין רובין! what the fuck? יש לי כמה חיים. אוי, קרישי היום מתחתיי. בוא נבנה את זה. איך בונים? מה אלה הפרסומות האלה? אני כבר רואה אותם 10,000 פעם. די, זה פרסומות מעצבנות שהן מעצבנות אותי נורא. הכל פה עולה בכסף, אז אני אעשה. יש פה הכל בכסף. יו. אני יכול לאסוף דברים? יש, אני יכול לאסוף דברים. יש קרשים. מה זה הקרישה הזה עוקב אחריי? לא, עץ, בולט. אני צריך עץ, אבל איפה העץ הזה? מה, לוקח מלא זמן לעבור? לא. נו, יש. אוי, לא, אחי, כמה אני צריך לאסוף לעזאזל? הים כזה לא נורמלי תיבת אוצר? אני חייב לשבור אותה. אני חייב לשבור את זה נורא. היי, זב ויהלומים, אני לא אפספס אותך. Yeah, baby.
בוא ניקח גם את זה. או שיט, מה יש שם? What the fuck? חבר'ה, אני לא יודע מה להגיד לכם, אבל אני כבר מצלם 5 דקות כבר. אתם יכולים לראות 5:20, 5:30 ומשהו עכשיו. אז חבר'ה, זה היה מאוד כיף. אז אם אתם רוצים חלק שני, תגיבו בתגובות. אנחנו רוצים פרק שני. אז שיט, מה הולך שמה? לא. גודס. נו. מה הולך שמה? שו, עמק. מה לעזאזל הולך פה לעזאזל? מה הולך פה? מה הולך פה? קרישי, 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 קרישי. קווין רובין. קווין רובין, אתה בטח שמח לאכול אותי. קווין רובין. קווין רובין. קווין רובין. אתם זוכרים מה קרה לי בפעם הקודמת? אני מנסה לפתוח אבל זה לא עובד. ברור, חי בסרט שאני לא לוקח את זה. גם את זה אני לוקח את זה. גם את זה. ג'יטני קריקטה. ואני דיספספי אקינוג'יס. בוסיקי ספיקוטה. קווין רובין, למה אתה עוקב אחריי? אתה רוצה אחד? אתה רוצה עוד אחד? סירו בקסופה פיאטינודי מוסיקי ספיקוטה. חבר'ה, מישהו רוצה פרק שני גם? אז בבקשה תרשמו לערוץ. אני רוצה לעקוף את שי. סתם, אני לא רוצה לעקוף את שי, אבל כבר אם אפשר, אז רגע חבר'ה, אני חוזר אליכם. קרישי